שלום יוטיוב, אני תמיר, מבית ספר לשאולין קונג פו וקרב מגע של אלי איבגי. היום אני רוצה ללמד אתכם כמה תרגילים שאפשר לעשות בבית, כשאין הרבה כסף לבזבז, ושאפשר לעשות גם לבד. אוקיי, ניגש לעבודה. אוקיי, אז התרגיל הראשון שנעשה היום, זה בעזרת כדור טניס. כדור פשוט, לא כדור מקצועי. כדור הזה עלה לי בסביבות 5 שקל, יש לי אותו כבר כמה שנים בבית. התרגיל הראשון שנעבוד עליו היום, זה... תרגיל מאוד פשוט, תרגיל שגם ילדים בגן יכולים לעשות, יש לזרוק את הכדור מיד ליד ולתפוס אותו. התרגיל הזה בינתיים עובד על קורדינציה, אבל הוא לא אתגרי בכלל. תקבל כוכב אחד. התרגיל השני זה לזרוק את זה מעל הראש, את הכדור, תוך כדי שמסתכלים עליו. התרגיל הזה גם מאוד פשוט, הוא גם מקבל בערך ככוכב אחד. התרגיל השלישי שנעבוד זה בלי להסתכל על הכדור כשהוא עולה באוויר. לזרוק אותו מעל הראש ופשוט לסמוך על האינסטינקטים ולתפוס אותו כשלא מסתכלים עליו בכלל. התרגיל הזה מקבל כ3 כוכבים. התרגיל הרביעי זה בעזרת קיר, פשוט לזרוק ולתפוס אותו מיד ליד, עובד על קורדינציה, גם מאוד פשוט, ילדים בגן יכולים לעשות אותו. התרגיל הבא, לזרוק את הכדור מעל הראש בלי להסתכל עליו ולתפוס אותו, הנה כמעט פספסתי, והתרגיל הזה עובד על קורדינציה ומהירות תגובה. התרגיל הבא שנעבוד עליו, צריכו בשבילו קופסת גפרורים, או מצית, ונר. נר פשוט, מוכרים כאלה בחנות הכל בדולר, או בסטוק, כל חנויות כאלה. הנרות האלה מאוד זולים, עולים כ-10 שקל ל-10 נרות. מדליקים את הנר בעזרת הגפרורים או המצית. עדיף לעשות את זה בחוץ, כדי שלא תשרפו את הבית. ועומדים מול הנר, מכוונים אגרוף, אבל... חשוב מאוד לא להתקרב יותר מדי לנר, אתם לא רוצים לשרוף לעצמכם את האצבעות. נותנים אגרוף חזק ומכבים את הנר. אני אראה עכשיו מקרוב, אם אתם תביאו אגרוף חלש מדי, מה שאני עושה עכשיו, הנר לא יכבה. נדגים שוב, והתרגיל הזה מאוד מסובך, צריך להביא אגרוף מאוד חזק כדי לכבות את הנר. כמובן שאם עושים את זה ביד החלשה זה אפילו יותר קשה. התרגיל הבא, אפילו תצטרכו נייר עיתון. נייר עיתון פשוט, מהמקומון שיש לנו כאן, חותכים אותו לחצי. אם אתם משתמשים עם בן זוג אתם יכולים להחזיק אותו בכף היד בצורה הזאת או ככה, עדיף בצורה הזאת כי זה טיפה יותר מאתגר. ואם אין לכם בן זוג אתם יכולים לעשות כמוני, לחבר חוט למסמר על התקרה אם יש לכם, ולחבר את החבל או החוט בעצם לצוות של כביסה. מחברים את הנייר לצוות של הכביסה כדי שהוא יהיה בגובה של, של הראש או של הגוף, ולנסות להביא את האגרוף הכי חזק כדי לקרוע את הנייר ככה, בצורה הזאת. התרגיל הזה הוא מאוד קשה, מקבל כ5 כוכבים, דורש טיפה מהירות והרבה השקעה. עכשיו היתרון של הצוות זה שאחרי זה אם קראתם דף, אתם לוקחים דף חדש, פשוט מחברים אותו ככה ולא צריך כל פעם להדביק מחדש אם זה סלוטיפ. תרגיל הבא שנעבוד עליו, תצטרכו 3 מטבעות של 10 אגורות. תרגיל הזה זה תרגיל גם הכי זול וגם הכי קשה שיהיה לכם היום. אז לוקחים את המטבעות, שמים אותם על גב היד בצורה הזאת, אחד על פרק כף היד, אחד על האצבעות ואחד באמצע. כדאי ש... המרחק ביניהם יהיה שווה, ושהתרגיל יהיה יותר קל, למרות שזה לא כל כך משנה. נדגים את הצורה שצריך לעשות, זורקים את המטבעות באוויר, ותופסים אותם בשלושה גלים של הידיים. נדגים קודם כל עם אחד, כדי שתבינו על מה אני מדבר. במטבע אחד, התרגיל הזה מקבל כוכב אחד. תרגיל מאוד פשוט, אפשר גם להתחיל מאלה. עם 2 מטבעות, לזרוק ולתפוס אותם בנפרד, התרגיל הזה מקבל כ... 3 כוכבים. התרגיל האחרון, שזה הכי קשה, אפשר גם יותר קשים, אבל בינתיים זה לזרוק ולתפוס את 3 המטבעות. הרי בהילוך איתי, התרגיל הזה מקבל 7 כוכבים, זה התרגיל הקשה של היום. אתם מוזמנים לשלוח לסרטונים אם הצלחתם אותם. אז זהו להיום חברים, מקווה שנהנתם. מוזמנים ללחוץ כאן למעלה על הכפתור להירשם. פה למטה ללחוץ לייק,
אם יש לכם שאלות או כל דבר שאתם רוצים לדעת, אתם מוזמנים לשאול אותי, לפנות אליי הודעה, לכתוב תגובה, מה שבא לכם. אז בכל מקרה, נראה אתכם שבוע הבא, באותה שעה, באותו מקום.